פיזה, אתה כזה דובוני חמודי. באמת, איזה חבר. טוב, אז לסיפור קוראים פיזה המלך. זה פיזה, אבא של תג'מה. אנה, הבת שלנו, ציירה אותו, עוד כשהוא היה בחיים. ואני רק אגיד לכם שסוף הסיפור הוא עצוב. בסדר? כי פיזה מת. המלך מת, וזה היה עצוב, ואני אספר לכם את הסיפור שלו. בפרדס חנה פרסמו מודעה. מי שרוצה כלב, שיבוא, יש 2 כלבים למסירה. הלכנו לראות אותו, היו 2 כלבים. אחד רצה וברחה, הצידה, מתחת לזה נעלמה, ופיזה רץ, קפץ עלינו, קפץ על אנה, שהיא הייתה הכי קטנה, התחיל לקק לה את הפה, את הראש, והוא היה כל כך התלהב, הוא כאילו היה... אמרנו, טוב, את זה אנחנו רוצים, את הכלב הזה. ולקחנו אותו, ופשוט יצאנו עם הכלב המתוק הזה. בהתחלה הוא נשך את כולם, כי התחלפו לו שיניים, והוא היה שובב, והוא היה בא איתי לגן, והוא היה רץ אחרי כולם, וכולם היו נבלים ממנו, מפחדים ממנו, הוא בסך הכל היה גור. והוא למד שהוא חזק, ואז הוא למד, אוקיי, אני חזק, אבל אני צריך להיות עדין. וכל הילדים משכו לו באוזניים, ציירו עליו בגואש, שפכו עליו חול, והוא לא עשה כלום, כאילו הוא היה מלך. עכשיו אתם אומרים, מה הקשר בין מלך לכלב? איך כלב יכול להיות מלך? יכול או לא יכול להיות מלך? יכול להיות מלך. אז פיזה היה מלך, ומה הפך אותו למלך? הוא היה נחמד. הוא לא התנצל על זה שהוא קיים. הוא היה מלך במובן הזה שהוא הסתובב בעולם, והוא לא התנצל לאף אחד, סליחה. הוא היה מלך. הוא לא רצה לריב עם אף אחד, אף פעם, אבל אף אחד לא ערער על המלוכה שלו. אם מישהו בא ואמר לו, אתה לא המלך, פיזה בא ואמר לו, תשמע, תסכים שאני המלך, או שאנחנו נצטרך לריב על זה. רוב הכלבים באו, אמרו, לא, אתה המלך. אני לא מתסכים איתך, אתה המלך. ואז הוא קד להם קידה והמשיך בדרכו. הוא לא חיפש לריב עם אף אחד. כי מי שחזק, לא לחפש לריב. נכון? מכירים את זה? מי רב? מי שחלש. מי שחזק לא מחפש לריב. היו לו 2 מצבים. 2 צדדים, כמו לכולנו. היה לו צד אחד שהוא היה כלב. והוא רצה שילטפו אותו. הוא היה שוכב עם הרגליים פתוחות ככה, ובוטח בעולם, כמו שתג'מה עכשיו, ורק תלטפו אותי. הוא היה כמו חמוד, רך, מתוק, כמו בובה, כמו דובי כזה. היה לו צד כזה. והרבה פעמים בבית ככה הוא היה מתנהג, כמו חמוד, ממש. והיה לו צד של זאב. ובצד של הזאב הוא היה יוצא לצוד. ממש, צד. הוא צד חזיר בר. הם צד הוא ארנבת. הם צד הוא שפני בר. כשהוא יוצא לצוד, כשהמלך יוצא לצוד, אז הוא צד. לא בערך צד. לא מפחיד. צד ואוכל. אוכל את מה שהוא צד. הייתה לו להקה, שזה אנחנו. ואתם, כל מי שהצטרף אלינו, והוא שמר עלינו. פעם לא היה יושב עם כולם ליד המדורה, הוא היה מוצא איזה פינה, מסתכל על כולם, כמו מלך האריות, מסתכל ושומר. מי שבא לטף אותו, הוא הסכים שילטפו אותו, אבל הוא עכשיו עובד. עכשיו אני שומר עליכם, אל תבלבלו לי את השכל. אחר כך בבית וזה, הוא היה מוכן לקבל ליטופים, אבל כשהוא היה בתפקיד, הוא היה עומד שם, רחוק, מסתכל על כולם, ומתנהג כמו מלך. ופיזה, יום אחד, אתם יודעים מה קרה לו? הוא נהיה חולה. ולמה הוא נהיה חולה? כי הלכנו לטייל בצפון, והוא ותג'מה שתו ממים מתוך נחלים בצפון. ואתם יודעים שבקיץ לפעמים אומרים שיש אחברת, יש מין מחלה כזאת שנקראת אחברת. אז הם שניהם שתו מהמים האלה, ותג'מה נהייתה חולה, ונתנו לה אנטיביוטיקה, ואז היא שרדה את זה. ופיזה שתה את אותם מים, ונתנו לה אנטיביוטיקה, והוא לא הצליח להתאושש מזה. אבל אנחנו האמנו שהוא יהיה מספיק חזק, ושהוא ישרוד את זה, ושהוא יהיה בסדר. ולאט לאט המצב שלו יידרדר, ולקחנו אותו לבית חולים של חיות, ובאנו לבקר אותו, והוא היה חמוד, הוא בא, והוא ליקק אותנו, והוא היה כזה, הוא היה בן 12 כבר, אתם יודעים כמה זה 12 בגיל של בן אדם? זה כבר זקן, כפול 7, זה כבר מבוגר ממש. אבל הוא עדיין היה, הוא הלך איתי לטיולים, והוא היה כלב מדהים, והוא פתאום נהיה חולה, והוא לא הצליח לצאת מזה.
ואנחנו בדיוק יצאנו לטיול עם המתבגרים, עם הממלוכים. יצאנו לטיול ואמרנו לפיזה שאנחנו נבוא לאסוף אותו בדרך חזרה מהטיול. וירדנו למדבר, ואז התקשרו מהבית חולים ואמרו שקרסו לו המערכות ושצריך לבוא להרדים אותו. הלב שלי נעצר לרגע. אני הייתי בטיול, עופר הלך להרדים אותו, ואנחנו חשבנו, טוב, מה נעשה איתו עכשיו? מה עושים עם מי שמת? מה צריך לעשות איתו? צריך לקבור אותו. אבל איפה? איפה נקבור אותו? אנחנו במדבר, הוא מת בתל אביב. כן, כן, זה מה שעשינו. אמרנו, טוב, בואו נחפור בור במדבר, ונקבור אותו במדבר, איפה שאנחנו. חפרנו 3 שעות בור, האדמה הייתה קשה, אני וכל הבני נוער, וחפרנו וחפרנו ודיברנו עליו, וחפרנו וחפרנו ובכינו, וידענו שהוא כבר הולך למות, וידענו שעופר הלך להרדים אותו. ואז עופר חזר איתו, היה בור גדול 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 ועמוק עמוק עמוק, שכולנו כבר היינו מזיעים ומטונפים ועצובים, ואז עופר הגיע, והוא פתח את הבגאז' של האוטו, ופיזה שכב שם מת, שקט שקט. לא נראה עליו שום דבר, נראה רגיל, פשוט. תג'מה באה להריח לראות מה קורה. זה היה מאוד עצוב, לראות את תג'מה, באה לראות אם אבא שלה חי או לא, והיא ישר הבינה שלו, ואז היא זזה הצידה ולקחנו אותו ושמנו אותו בתוך הבור, ואז כיסינו אותו בכל האדמה שהוצאנו, ולכולנו ירדו דמעות, אבל לא ממש בכינו. ואז ישבנו סביב המדורה ודיברנו על זה, והרגשנו שעשינו את הדבר הנכון, שקברנו אותו במדבר. אבל הלב, אני לא יודעת אם אתם מכירים את זה, אבל לאבד מישהו קרוב, זה המצב של הרבה אנשים עכשיו במדינה, שהם איבדו מישהו קרוב, זה קורע הלב, לא סתם אומרים קורע הלב. וזהו, ואז כשרצינו לחזור הביתה, הרגשנו שאנחנו משאירים אותו במדבר. איזו תחושה מוזרה. נכנסנו לאוטו ונסענו, ואמרנו לה, אנחנו נבוא עוד לבקר אותך, אנחנו יודעים בדיוק איפה, עד היום אנחנו הולכים לבקר אותו בקבר שלו. חזרנו הביתה, ואז הבת שלי, אנה, זאת שציירה את פיזה, שאלה את עופר אם אני כבר בכיתי. כי לא באמת עוד בכיתי, כי עבדתי, כי היו ילדים, כי היינו בטיול, ולקח לי זמן עד שזה הגיע. ואז עופר אמר לה, שכשלאמא, שזאת אני, ממש כואב, היא לא בוכה. הסתכלתי על עופר, אמרתי, מאיפה הוא הביא את הסיפור הזה? למה הוא אמר עליי דבר כזה? ואז הסתכלתי פנימה ואמרתי, זה נכון? ואמרתי, וואי, זה נכון. כשבאמת כואב לי, אני לא בוכה. עולות לי דמעות, גם עכשיו עולות לי דמעות, אבל בכי, דווקא מדברים פחות כואבים. כשזה ממש קרוב אליי, כשזה האבא שלי, אמא שלי, כשזה פיזה, כשזה אנשים ממש קרובים לי, לא יוצאות לי דמעות. פשוט לא יוצאות. זה כאילו כל כך כואב, אני, כל אחד הוא משהו אחר, שלא יוצאות לי דמעות. אז לקח לי הרבה זמן לתת לרגש הזה להיכנס, ולהרגיש שאני יכולה לשאת אותו. ומדי פעם אני בוכה על פיזה, וגם אני זוכרת שהוא היה מלך, ואני משתדלת להסתובב בעולם כמלכה, ולא להתנצל על זה שאני קיימת, ולא לריב עם אף אחד, ולהיות מספיק חזקה שאני לא אצטרך להתווכח עם אנשים. מי שמתווכח ורב זה בעצם מי שהוא חלש, מי שחזק לא צריך את זה. תג'מה. ותג'מה הפכה להיות המלכה. אם פיזה היה המלך, והוא היה אבא שלה והוא נפטר, אז מי תהיה המלכה עכשיו? אז המלך מת, ותחי המלכה החדשה, ותדעו לכם שכשהוא היה בן 8, הבאנו את תג'מה, והוא לימד אותה. כל מה שתג'מה יודעת על להיות כלב, היא יודעת מפיזה המלך. הוא לימד אותה, הוא היה המלך. והיא כל פעם שהוא בא, היא הורידה את הראש וליקקה אותו והתחנפה אליו ואמרה לו, אתה המלך, אתה המלך, אתה המלך. והוא עושה לה כזה, אבל כמו שאבא עושה, עם מלא אהבה. זה מלא אהבה. ואתה אומר, טוב, בסדר, מה שתגיד, אתה המלך. ועכשיו, כשהיא המלכה, אז כשיש כלבים אחרים שבאים אליה, היא עושה להם
מי לימד אותה לעשות ככה? אבל בלי לתקוף. פיזה. בלי לתקוף, בלי להכאיב להם, בלי להיות לרעתם. רק לבדוק שהם מסכימים שהיא המלכה. ולמה היא המלכה? כי היא דואגת לכולם. מי מלך? לא מי שדואג לעצמו. מי שדואג לעצמו הוא לא מלך. מכירים כאלה? יש אנשים כאלה. זה לא מלך. מי שדואג לכולם, הוא צריך להיות המלך. ותג'מה, היא לא דואגת לעצמה. היא עוברת ודואגת, היא העריכה את כולכם, היא בדקה את כולכם, כולכם עברתם את האישור של המלכה, שאמרה, אני מאשר אותך, אני מאשרת אותך, אני מאשרת אותך. למה? כי אתם לא באתם במלחמה, באתם בשלום. והיא יודעת שאתם לא תפגעו בי. בסדר? כי אני בלהקה שלה, ולא באופר. ולכן התקבלתם ללהקה. אז אם אתם תהיו מלכים, אז תהיו מלכים טובים, תדאגו לכולם, אל תתנצלו על זה שאתם קיימים, אבל גם אל תכאיבו לאף אחד. ומה הכי חשוב, מה מלך לא עושה? הוא לא דורך על מישהו כדי להרים את עצמו. הוא לא עושה דבר כזה. כי הוא מלך. אז אנחנו נזכור את פיזה, שהיה כלב מדהים באמת, אחד ויחיד. אין דברים כאלה. זה סוף עצוב, אבל גם קצת שמח. אז אני מאחלת לכם להיות מלכים. זה סוף הסיפור.